מי אמר שתקום? אתה יודע אם אני מחר יקום בבוקר או לא, אתה לא יודע. היום סיבת המוות דום לב עלתה במאות ואלפי אחוזים ממה שהייתה לפני תקופת הקורונה. אמר רבי חנינא בן דוסא שגם חוקי הטבע, שאתה רואה את הטבע מתנהל על פי הטבע, אסור לך להבין ולדעת שזה טבע, זה נס. אז אתה צריך לדעת שאני קם בבוקר זה נס. אם אתה תבין קמתי בבוקר זה נס, כל החיים יהיה לך ניסים. אם אתה מבין שמחר הבוקר קמתי, יואו, איך קמתי? אבא, תודה. כנראה שאתה חסיבה להעיר אותי. אתה תחיה נכון. כי גם ברגעים של המשבר אתה תעבור אותם. כי אתה יודע שאני פה זה השם רוצה אותי שאני פה. אם הוא לא היה רוצה אותי, לא הייתי פה. אנחנו חושבים שקמתי בבוקר ואני הולך צחצח שיניים ומזיז את היד, זה דרך הטבע. לא, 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 לא. זה נס. קמתי בבוקר, זה שקמתי זה נס. הלכתי זה נס, הזזתי את היצר, זה נס! אנחנו מעריכים את זה? שלא נחשוב שמה שקורה איתנו אמור לקרות איתנו כדרך הטבע. זה שאני מדבר זה נס. זה שאתה פה יושב זה נס. זה שאתה קמת בבוקר זה נס. זה שאתה מרגיש את הטעם של הגרעין זה נס. אנחנו חיים בנס. ושאתה חי שהכל זה נס, אז אתה חי טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הבעיה שלנו בחיים. אנחנו חיים איך שאנחנו רוצים. וכשאנחנו נופלים, אנחנו מחפשים ניסים. אם היינו חיים שהכל זה ניסים, והכל תחת אלוקים, לא היינו צריכים. אם אדם היה מבין, כל מה שקורה לי זה ממנו. ככה הוא רוצה שזה יקרה. אני את ההשתדלות שלי עשיתי. אני ניסיתי להביא תוצאה טובה. מעשיך והשתדלותך, חובתך. אבל תוצאות זה ממי שמעליך. אנחנו בדור מאוד שבור. דור שבורח מיד לסמים, לאלכוהול, לדיכאונות, לפסיכולוגים, לפסיכיאטרים. הוא בטוח שאין מי שיעזור. אתם יודעים כמה אנשים מתו לא מהתרופה, לא מהמחלה, אלא מהסטרס והפאניקה של מה שהם שמעו מהרפואה? מהצער שאין לי סיכוי, הוא מת לפני בכלל הזמן שהקציב לו הרופא, שהרופא הוא לאלוהים. הטוב שברופאים לגיהנום. רופא, כל הארץ, זה הקדוש ברוך הוא. אל רפא ומרפא. אל נא רפא, הקדוש ברוך הוא רופא. רק מה, אתה, האלוהים שלך, הפך להיות הדוקטור. ואם הדוקטור אמר שבוע זה יעבור, אז זה יעבור. ואם הרופא הוא אמר יש לך 3 חודשים לחיות, אז אתה מאמין ברופא. טמבל. כי מי שאמר לדלקת לעבור, הוא שיגיד גם לגידול לעבור. אבל אתה, מה אתה חי? רק על ניסים. אתה צריך לדעת, אחרי השיעור הזה היום דבר אחד, שיש לי דלקת והיא עוברת, זה רק הקדוש ברוך הוא עושה איתי ניסים. לא, זה לא הרופא העביר לי. זה הקדוש ברוך הוא העביר לי. כי אם אתה חושב שעכשיו הגידול בראש, אי אפשר שיעביר לך אותו אף אחד, זה כי אין לך אמונה בקדוש ברוך הוא, שהוא מעביר גם את הדלקת בגרון. אומרת התורה, אשרי המאמין. למה אשרי המאמין? כי רק אם אתה מאמין, אשריך. אם אתה לא מאמין, איזה אשריך? אשריך, מה טוב חלקך. מתי מה טוב חלקך? שאתה מאמין.